החוצה. משה כהן, מנכ"ל יד שרה, אתה ציינת בתשובה לשאלה שלי שצהל הוא זה שפנה אליכם בבקשת עזרה. איזה ציוד אתם העברתם לחיילים הפצועים? אנחנו מדברים על ציוד רפואי. זאת אומרת, אנחנו לא מעבירים, לא אוכל, זה יש ברוך השם הרבה מאוד. אנחנו מדברים על ציוד רפואי, אנחנו עכשיו מקבלים את הגל הגדול ועצוב אפשר לומר, של מאות חיילים שהשתחררו כבר מבתי חולים וזקוקים כרגע להיכנס לתקופת שיקום ארוכה, מייגעת, וללא הציוד של יד שרה הם לא יוכלו לעשות את זה. זה כיסאות גלגלים, זה מיטות בית חולים, זה ציוד מורכב שאנחנו מתאימים אותו לכל חייל באשר לפגיעה שלו. אנשים בעיקר פגיעות גפיים, אבל לא רק. קיבלנו פניות מבתי החולים בדרום ובמרכז, כי חלקם פונו גם למרכז וירושלים, ואנחנו נכנסנו למרתון של הספקת ציוד לחיילים. כל חייל מקבל את מה שהוא צריך בהתאמה. אם יש אחד שיש לו רסיסים ברגל, צריך להתאים לו את הכיסא גלגלים או את המזרן בית חולים. זאת אומרת, יורדים פה לרמה מאוד מאוד נמוכה מה כל אחד צריך. זאת אומרת, להיכנס לרזולוציות של פציעות יחד עם הפיזיותרפיסטים, יחד עם המרפאות בעיסוק, יחד עם הרופאים, יחד עם המנתחים, זה עבודת נמלים שצריך לעשות פר בן אדם. אנחנו עכשיו מקבלים את הגל השני של אלו שהגיעו לבתי החולים. יש את הגל הראשון, אלה שחילצו אותם, הגיעו לבתי החולים, כן. וכאן יד שרה נהפכת להיות שותפה של אותם פצועים רבים לאורך חודשים ארוכים.